שלום, שלחו לי מוצר חדש ומגניב, חוברות צביעה לילדים טאצ'בוק, שזאת בעצם חוברת עם טכנולוגיית מציאות רבודה. אז יש לנו כאן מכוניות, נסיכות ודמויות, לכל סדרה יש כמה חוברות, אז יש לנו כאן כמה של מכוניות, כמה של נסיכות וכמה של דמויות. אז שלחו לי כאן חוברת של נסיכות, וזה גם עם מתכונים, חוברת של מכוניות ושל יער מסתורין, שזה בעצם מהדמויות. אז אני עכשיו אצלם לכם סרטון על חוברת הנסיכות פלוס מתכונים, ובסרטונים הבאים אני אצלם לכם את זה ואת זה, אני אשים לכם קישורי. אז בואו נתחיל. אז יש לנו כאן את החוברת הזאת, שאתם רואים זאתי, אז אתם בעצם יכולים לקרוא מה יש לנו בחוברת הזאת, ובואו נתחיל. אז ככה נראית החוברת, ציורים מאוד מאוד יפים, איכות נראית נהדר כאן, תראו איזה יופי. אז בואו נפתח, יש לנו כאן 4D שצובעים, סורקים, מאזינים, לומדים ומשתפים. אז בואו נפתח, יש לנו כאן 7 נסיכות לצביעה, יש לנו מתכונים לצלם תמונות וסרטוני וידאו ולהכין קינוחים במציאות רבודה, והחוברת הזאת בעצם מסייעת לילדים בפיתוח יצירתיות, זיכרון ועוד כל מיני סוגים של עוזרים. אז יש לנו כאן על החוברת, ובואו נקרא כאן מה יש לנו. יש לנו כאן את הוראות ההפעלה, בעצם הכל ברור כאן. אז אנחנו צריכים להוריד את אפליקציית דבר, שהיא למכשירי הסמארטפון, אפשר להוריד גם באפסטור וגם בגוגל פליי, אז כולם יכולים להוריד. ואז אנחנו בוחרים את החוברת, קינוחים מלכותיים, אחר כך מגרדים כאן את הקוד כדי להפעיל את האפליקציה, אחר כך יש לנו כאן להחזיק את המכשיר מעל הדף שצבענו, ו אנחנו נראה בעצם את הסריקה, ואז אחר כך הנסיכות שאנחנו צבענו הן בעצם קופצות ככה מדפי החוברת, מתעוררות לחיים, ואפשר לבשל קינוחים מתוקים יחד עם הנסיכות. אוקיי, אז בואו נחזור לכאן. אז יש לנו כאן את תודות החוברת. אוקיי, יש לנו כאן בעצם חוברת מיוחדת שהיא לא רק חוברת צביעה, היא חוברת שאנחנו בעצם גם יכולים לראות אותה במציאות, מציאות רבודה. אז יש לנו כאן את הנסיכות, אז יש לנו כאן קרם יוגורט תותים, ויש לנו כאן את הדמות, משקה תותים, ג'לי פירות, מאפין בספל, שק תותים מושלג, אפרוחי תירס, עוגיות בננה, ועוד כל מיני חוברות שיש להם. טוב, אז אנחנו נתחיל. אז יש לנו כאן, כמו שאמרתי, אז אני אוריד את האפליקציה שכתובה לנו, נביא טלפון, אפשר גם בטאבלט ואייפד, מה שאתם רוצים. טוב, הורדתי את האפליקציה מהגוגל פליי, יש לנו כאן, ניכנס. מציאות רבודה. כן, אז הנה האפליקציה. אז יש לנו כאן, אתם רואים שאפשר לראות, יש לנו כאן לצלם ולחפש כאן. אז אנחנו בוחרים קינוחים מלכותיים, בוא נכתוב. אוקיי, והנה זה מצא לנו, אז אנחנו בוחרים את החוברת הזאת.
וכאן אנחנו בעצם מגרדים את הקוד וכותבים אותו. אז אני אגרד. טוב, גירדתי את הקוד ועכשיו אני כותבת אותו בעצם כאן. טוב, אז אחרי שכתבתי את הקוד, לחצתי על האשר ויש לנו כאן את הפליי שנלחץ עליו, אחרי שזה טען בעצם את החוברת. והנה, נפתחה לנו כאן בעצם האפליקציה. אז בואו נפתח לנו. טוב, אז אחרי שהורדנו כאן בעצם וכתבנו את הקוד, אז אנחנו מחזיקים את המכשיר מעל הדף שצבענו. עכשיו אני עוד בלי צביעה, אחר כך אנחנו גם נראה עם הצביעה. עד להופעתו של מלבן צהוב, המסמן שהסריקה הצליח. אוקיי, אז בואו ננסה. נבחר עכשיו דמות שהיא לא צבועה בצבע לבן. נצלם. אוקיי, אז הנה היא נפתחה לי פה אחרי שהופיע מסך צהוב. בואו נאסף את המרכיבים הדרושים. תראו איזה יופי. תראו. טוב, אז בואו נתחיל לצבוע ונראה את זה צבוע ויפה. תראו איזה מדהים זה אבל. וואו. טוב, אז בואו נתחיל. אפשר גם, יש לנו כאן לצלם ולעשות סרטון. בואו נעשה תמונה. אז יש לנו כאן תמונה. ואפשר לשמור ולעשות איקס. טוב, בואו נתחיל לצבוע. טוב, אז בחרתי את הדמות הזאת ואני אתחיל לצבוע אותה. אפשר עם מה שאתם רוצים בעצם, טושים, צבעים ואפונות צבעוניים. אני אעשה עם טושים. אז הנה הטושים שלי ובואו נתחיל לצבוע. טוב, אז סיימתי לצבוע את הנסיכה שלנו וזה מה שיצא לי. ניסיתי לצבוע לפי הצבעים שמופיעים פה כי אהבתי את השילוב. אז יש לנו כאן אותה בעצם, ואני אבחר עכשיו עוד דמות לצבוע ונראה. טוב, אז אני אצבע גם אותה ואחר כך אנחנו ננסה לראות את זה במציאות רבודה שזה צבעוני ומדהים. אז בואו נתחיל ונצבע עוד אחת. טוב, סיימתי לצבוע עוד דמות בצבעים כחול ותכלת וכאן מופיע בירוק. אז עשיתי אחת לא לפי התמונה שמופיעה ואחת לפי התמונה שמופיעה, ובואו ננסה עכשיו לסרוק אותן. טוב, אז פתחתי את האפליקציה ואנחנו נסרוק אותה קודם. כן, מוכנים? אז בוא נעלה את הטלפון עד שיופיע לנו בעצם
מסך צהוב, הנה אתם רואים אותו. והנה הדמות שצבעתי בכחול ותכלת. תראו איזה יופי. אז בואו נקשיב לה. בואו נעשה תמונה. ונשמור אותה. אוקיי. אז יש לנו כאן את המרכיבים. אוקיי, אספנו. תראו איזה יופי. וואו. ואיפה שאנחנו לוחצים היא בעצם הולכת. תראו. איזה יופי. אז אספנו עוד מרכיב ועוד מרכיב. בננה, ביצים. חלב. מה עוד יש לנו? סורקת את כל האזור. טוב, החלטתי לצבוע עוד נסיכה, עכשיו אני אעשה אותה צבעונית, שזה ממש ממש יפה בסריקה. אז בואו נתחיל לצבוע אותה. סיימתי לצבוע את הנסיכה, ותראו איזה יופי יצא לי. צבעוני כזה, קשת בענן. טוב, ננסה לסרוק אותה גם, ונראה איך היא נראית. בואו נאסוף את המרכיבים הדרושים. בואו נאסוף את המרכיבים הדרושים. תראו איזה יופי הסגנה נראית. נתחיל לקחת שימוכים. נתחיל לקחת את כל המחרפים כדי לשים את התמונות של הסגנים. בואי נלך עם הטושים שצבעתי אותה. איזה מגניב.
טוב, אספתי את כל המצרכים ואתם רואים איפה שבחרתי את המצרך, אז יש לנו כאן בעצם נצנצים כחולים. אז אוקיי, הצלחתי לערבב ויצא לנו כאן את זה. יש לנו פה מאפין בספל. שייק תותי מושלג. נתחיל לעשות את המצרכים. נתחיל לבחור לנו את כל המצרכים. בחרתי את כל המצרכים, אתם רואים שהם נצנצים כחולים. אנחנו, הנה הוא, אתם רואים פה, זה השייק תותים מושלג שלנו. הדמות הלבנה. טוב, אז הראיתי לכם איך להכין קינוח עם הדמות הזאת שצבעתי בצבעים צבעוניים, ואת הדמות הזאת הלא צבועה שגם הכנו איתה את הקינוח. עבד מאוד מאוד יפה, ראיתם איך היא זזה ואיך הכל צבוע בדיוק כמו שצבעתי. אז יש לנו כאן בעצם את החוברת שהורים יכולים לצבוע עם הילדים שלהם ולעשות איתם איזה משהו כיף ומיוחד, שכל ילד אוהב לצבוע חוברות. אני זוכרת שאני הייתי אוהבת לצבוע שהייתי קטנה. ויש לנו כאן משהו שהוא עכשיו של השנים האלה, שאפשר בעצם לסרוק את הציור שצבעתם, ואתם יכולים בעצם לשחק איתו, להכין קינוחים, או בחוברת אחרת זה לשמוע עובדות, או לשחק במכוניות, שזה מתאים גם לבנים וגם לבנות. אז מאוד מאוד יפה, אהבתי. אז אני אשים לכם קישורים לסרטונים הבאים שיהיו, ו אני אשים לכם קישור גם לאתר שלהם, לעמוד פייסבוק ולערוץ יוטיוב שתוכלו להסתכל. ויש לנו כאן גם את כל החוברות וזה האתר. אני אשים לכם גם בתגובות ובתיבת המידע. אז זה הכל, מקווה שנהניתם. תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!